הקיבוצים שלהם, בלי שתורכים לדבר איתם. אנחנו נעסוק בעניין הזה. נעסוק בעניין הזה בהמשך, אבל עכשיו אנחנו עם פרופסור אייל וינטר, מהמרכז לחקר הרציונליות באוניברסיטה העברית. שלום לך. שלום, סגל. וקלמן. וקלמן. וקלמן, לא תשכח את קלמן, כן. תראה, בחירות, בסופו של דבר, אם אני מבין אותך נכון, בחירות זה לא עניין רציונלי. בכלל לא. כלומר, מהן? אמוציונלי. תסביר. תגיד לי, איך אתה... לגבי סגל, זה לא צריך מחקר כדי להוכיח את העניין. לא לגבי כולנו, לגבי כולם. אפה, הנה הוא מתנזע. גם לגבי. אתה גם אמוציונלי. בוא אני אשאל אתכם. כן. להיות אוהד ביתר או אוהד הפועל, זה משהו רציונלי או אמוציונלי? לא, לא, אמוציונלי. בחירות זה מאוד דומה. בחירות זה מאוד דומה. משום שכמו בכדורגל, אנחנו אוהדי ביתר או אוהדי הפועל, לא מתוך זה שהחלטנו איזושהי החלטה רציונלית, מתוך שהרצון שלנו להשתייך לקבוצה מסוימת, הרצון שלנו לחשוף את עצמנו מי אנחנו, מאיפה באנו, לאן אנחנו רוצים ללכת. בשני הדברים יש אותם כוחות שקובעים בסופו של דבר במה אנחנו בוחרים. זה קשור מאוד, יש קשר מאוד הדוק בין איפה שהתמיכה הפוליטית של המשפחה שלנו והתמיכה הפוליטית okay, שלנו. אוקיי, זה נכון לגבי... יש קשר הדוק בין מקום העבודה שלנו למה אנחנו בוחרים. כן, אבל בניגוד לקבוצות כדורגל, האלה... למעט אולי קבוצה אחת או שתיים, אולי בני סכנין, אולי ביתר ירושלים, כל השאר זה באמת הזדהות אמוציונלית. לכאורה, כשאני מצביע לכנסת, לכאורה, אתה עוד רגע תסביר לי איפה אני טועה. נכון. אני בוחן מצעים ואני אומר, אוקיי, אני ימני, אני מצביע לפה, אני שמאל, אני מצביע לפה, לא? ככה היית צריך להצביע, אבל בוא אני רק תיקח שני אנשים, וזה ניסוי שעשו, ותשאל אותם על איך הם מדרגים עונש מוות למחבלים בתמיכה מ-0 ל-10. 0 זה מתנגד לחלוטין, 10 זה תומך לחלוטין. ואחרי שהם יחליטו, תיתן להם איזושהי אינפורמציה רציונלית, אובייקטיבית, עובדות לגבי האפקטיביות של עונש מוות. מה אתה חושב שצריך לקרות אם הם רציונלית? שהם יתקרבו אחד לשני. מה קורה בפועל? הם מתרחקים, הם נעשים יותר קיצוניים. כמעט, אז... כשאנחנו, כי כשאנחנו, אנחנו מקבלים אינפורמציה, היא לא משנה את הדעות שלנו. אנחנו מקובעים על העמדות הפוליטיות שלנו. אבל זה לא חדש, שופנהאוור, נדמה לי, באמנות הוויכוח, דיבר על הדבר הזה, שהרבה פעמים אנחנו מעדיפים, כלומר, לא את האמת, אלא את הניצחון בוויכוח על האמת. למה אנחנו נעשים יותר קיצוניים? לא, כדי להצדיק גם את עצמנו, כי יש משהו אולי מערער במחשבה, אם אתה בא עם, נניח, עם סך ערכים, עם קורפוס ערכים מסוים ודעות מסוימות, יש משהו מאוד מערער שיש איזו עמדה רציונלית שמעט יכולה לערער את כל המבנה הזה. זה החשש. כשאתה מטיל ספק בעמדה הפוליטית שלי, אנחנו תופסים את זה כהטלת ספק בי עצמי, מאיפה באתי, במוצא האתני שלי, בערכים המשפחתיים שלי. עכשיו, פאטרן הזה, לאופן הזה שאנחנו בוחרים, יש גם שני השלכות מאוד מעניינות על הטעויות שעושים בסקרים, שסוקרים לא מודעים אליהם, לא שמים לב אליהם. הטעיה הראשונה היא, נכון שיש אנשים שאומרים, אני לא יודע למה לבחור, אני לא אבחר. אבל יש אנשים שאומרים, אני מתלבט בין שני מפלגות, אני רוצה לבחור ביותר ממפלגה אחת. אנחנו לא יכולים לבחור ביותר ממפלגה אחת. יש פתק אחד בקלפי. יכולנו לעשות את זה כשהייתה הצבעה ישירה לראשות ממשלה. נכון. איך אנחנו עושים את זה עכשיו? מי שרוצה לבחור על שני מפלגות, בוחר במפלגה אחת בסקרים, ובמפלגה אחרת בקלפי. ויש הרבה שעושים את זה ככה. אבל הם בוחרים אותו גוש, בתוך אותו גוש, או שזה התלבטות בין הגושים? לפעמים, כשאתה מתלבט בין גושים, אתה תבחור... אני מקבל את הטענה לגבי ההצבעה האמוציונלית, והעובדה שאנחנו חברה שבטית, זה לא חדש לנו משבט, מספר בראשית אנחנו עם שבטי. נכון. אוקיי? אבל ניקח דוגמה את ההצבעות הטרנדים. זה לא משנה אם זה הפנסיונרים תקופה מסוימת, גמלאים, או נגיד פייגלין עכשיו. כלומר, האנשים האלה שמצביעים את ההצבעה שהיא ההצבעה, מה שנקרא, על המומנטום, המפלגה החדשה. רוב התנועה... אז מה, אז הם באים, גם להם יש איזה, הם באים משבט? אז זה נכון, רוב התנועה שקיימת בתוך המפלגות, בין מפלגות, היא תנועה בתוך גוש. אנחנו מעט מאוד נראה תנועה בין גושים. ולכן, זו הסיבה שמשנת 77 בערך, אין שינוי גדול בתקו הזה בין ימין ושמאל. אני לוקח את עניין ההצבעה האמוציונלית שלך למקום אחר. כמה מתוך הפתק שלי הוא פתק בעד המועמד שלי או המפלגה שלי, וכמה אחוז ממנו הוא נגד מישהו שמרגיז אותי ואני שונא אותו והוא מעצבן אותי והוא מכעיס אותי? אז אני חושב שחצי חצי יותר הצד השני.
כי וזה תלוי גם באופי, בסוג הקמפיין שנוצר בתהליך שלפני ההצבעה. אני חושב שבבחירות האלה, האספקט השלילי הוא הרבה יותר חזק מהאספקט החיובי. שני הצדדים. זה אגב כוחו של נתניהו, לדעתי. זה אגב כוחו של נתניהו, כי הרבה, לא יודע, הרבה, לא יודע כאלה להגיד, אבל לדעתי לא מעט אחוזים מהמצביעים של נתניהו, היו יכולים אולי לחיות גם מועמד אחר, אבל ברגע שרואים את ההתקפות הקשות מהצד השני, הם מתחברים אליו. אני אגיד לכם עוד אספקט אחד, שההשפעה האמוציונלית משפיעה על הסקרים. לפני הבחירות בארצות הברית, שבוע בערך לפני כן, כשהסקרים ניבאו להילרי קלינטון ניצחון, אני כתבתי בפייסבוק, גם התראיינתי לעיתונות בארצות הברית, וטענתי, יש פה טעות. יש פה טעות, אני מעריך שטראמפ ינצח. כי? והסיבה היא שהרבה אנשים שתומכים בטראמפ, כשמצלצלים אליהם הביתה, בייחוד כשמישהי מצלצלת אליהם הביתה ושואלת אותם, האם אתם הולכים לבחור במישהו... לא נעים להם להגיד כן. לא נעים להגיד כן. במישהו כמו טראמפ, לא נעים להם להגיד כן. והם אומרים לא. מעניין. אני חושב שהרבה תומכים של נתניהו, לא נעים להם להגיד לסוקרים שהם הולכים לתמוך בנתניהו. מי אמר שאני לא? אני נותן לך עוד פה. אנשים לא מבינים. חושבים שאני לא, צריך להסביר. אנשים רואים אותי מזה, כי... מה הלחץ של הבחירות? לא, כי המסגן לא עובד הפעם. פרופסור יאן וינדר, תודה רבה. תודה רבה לכם. הפסקה קצרה מיד אחריה. נתן זהבי זכה בתביעת הדיבה נגד הדס שטייף. בארגוני אנשים אומרים, אין תלונות שווא.